אני רוצה שתיקח את הכדורים האלה, ובכל ארוחת צהריים אתה שם 2 כאלה באוכל של אבי עשו לי. מישהו שם לי סמים באוכל, לירון. אבי. אני מכיר את ההרגשה הזאת טוב מאוד. אני עכשיו בסם. אני אמשיך לקדם בכל הכוח את חוק משפחת אסולין. זה יאפשר למשטרה לעצור אותם במעצר מנהלי ללא הגבלת זמן. החבר כנסת הזה? אנחנו צריכים לצאת למלחמה נגדו. את אשתו של החבר כנסת החתיך הזה, שנלחם בכל הפושעים האיומים האלה? בקיצור, יש לנו פה בשבילך דירה על הנייר, טופ אוף דה ליין. תקשיב טוב, אני רוצה שתלך ללירון ותגיד לה שאתה מבין שאתה לא כתבת את השירים של שלמה ארצי, שזה הכל היה בדמיון שלך ושעכשיו הכל בסדר. אבל זה לא נכון, אבי, אתה יודע טוב מאוד שהוא גנב לי את השירים של שלמה ארצי. תגידי, אז יש מצב שאתם אולי נותנים לי לצאת לסוף שבוע? יוסי, חכה רגע. יוסי, חכה רגע. יוסי! יוסי! שלמה ארצי גנב לי את כל השירים שלי. כל השירים שלו זה השירים שלי, וכל הלחנים שלו זה בעצם הלחנים שלי, וכל המעריצות שלו זה גם כן המעריצות שלי. אתה ידעת את זה? אם לא תעוף מפה תוך 5-6 שניות, אני מוריד לך את הראש. הלו. בודוק, דיברת עם יוסי עכשיו? לא, מה קרה? לא, הוא עצבן אותי בטירוף, אני רבתי איתו עכשיו. אני לא רוצה שאף אחד ידבר איתו, אחר אז. למה? מה קרה? כלום, אבי בצרות, תקשיב, אנחנו צריכים לחלץ אותו. רגע, אני לא מבין. יש בעיה עם אבי או עם יוסי? לא, אבי דיבר איתי עכשיו מהבית משוגעים, הוא אומר לי שמרעילים אותו. אולי הוא פרנויות? נדבר עוד כמה דקות. ביי. מה אתה בלחץ? מה, אני בלחץ? יוסי עכשיו הולך לברוך, הולך להגיד לו שאנחנו נפגשנו. אולי תוציא רגע אחד את הראש מהתחת, תגיד לי איפה פה הבעיה. אני בן אדם מת. אז תוציא אקדח, שים לו כדור בראש, תגמור את הסיפור הזה. מי הוא בכלל הזבל הזה? 3 שנים הוא אבא שלי, 3 שנים אנחנו ביחד. הוא לא אבא שלך. מאיפה אני יכול להיות כל כך בטוח? כי זה מה שאני אומר לך. אל תעצבן אותי, נדב. יגאל, גם אם אני מאמין לך, אני מחבב את ברוך. אז כדאי שזה יעבור לך מהר, למה זה מפריע לתוכניות. וגם אם אני הולך עם התוכניות שלך, אנחנו לא מוכנים. הכסף לא אצלי, האימפריה לא אצלי, שום דבר לא אצלי. הכל כמעט שום דבר עוד לא סגור. אז אני מוריד את יוסי לפני שהוא מגיע לברוך. לא, אתה לא מוריד את יוסי. אל תצעק מטומטם, יש פה שכנים. לא, תן לי, אני צריך לראות מה אני עושה עם זה עכשיו. כל המשוגעים נופלים עליי ביום אחד. למה מי דיבר איתך? היה פה איזה מעריץ של שלמה ארצי. טוב, בודוק, תביא את הטלפון של ברוך, אני צריך אותו. למה? כי נתתי את המספר הזה לעורך דין של פדלר, הוא צריך להתקשר, אנחנו צריכים לסגור את החוזה הזה כמה שיותר מהר. חשבתי שאמרת לי לתת את זה לעורך דין שלנו לדבר איתו. בסדר, אבל אני צריך להיות בלופ. תן לי את הטלפון, יתקשרו, אני אחזיר לך אותו. תבין? אדם, כל הטלפונים שאני צריך נמצאים בטלפון הזה, וזה בקודים שרק אני מבין. תביא לי את הטלפון המזדיין הזה כבר. לא מבין למה אתה צריך לריב איתי כל הזמן. מישהו התקשר מאז שדיברנו?
שום עורך דין שלא ידעתי שצריך להתקשר, לא התקשר. בוס, בוא ניסע לאבי. חכה. אנחנו לוקחים את ברוך איתנו. השתגעת? הוא יושן. אז תעיר אותו. הוא לא רוצה לשמוע מאבי. זה 1.5 שעה נסיעה, הוא צריך לנוח. ברוך. צריך להציל את אבי. מה נבהלת? חשבתי שאתה רוצה להרוג אותי. למה שאני ארצה להרוג אותך? בדרך כלל כשהם מצמידים לי אקדח למצח, אז זה מה שעובר לי בראש, אתה יודע. פעם הבאה תיזהר. אני ישן עם אקדח טעון. אתה יודע, אנחנו 3 שנים כבר ביחד, ואני אף פעם לא אמרתי לך את זה. ברוך, אתה האיש הכי חשוב לי בחיים. גם אם אתה לא היית אבא שלי. אתה המנטור שלי. הפכת אותי לגבר. לא הייתי גבר לפני שפגשתי אותך. אתה מזכיר לי את אמא שלך. כן. אתה יפה כמוה. תעשה לי קפה. אהבת אותה? מה פתאום? אני לא מסוגל לאהוב. אני חי עם אישה, אז מעביר את הרגשות שלי לאישה אחרת. הנה, תראה, גילה הייתה, גילה איננה. זה לא משפיע עליי. אבל עם עמליה זה היה אחרת. זה לא. כמו שאיתך ועם אבי זה לא אחרת. היה ילד, הלך. העברתי את הרגשות שלי מאבי אליך. פשוט וקל. לא משנה מה יקרה, אני לא רוצה לאבד אותך. אז אל תעשה שטויות. ולא צריך ללכת לבית משוגעים. צריך להוציא משם את אבי. הוא אומר שמרעילים אותו, אני גם לא בטוח שזה לא נכון. עזוב אותי מהטמבל הזה. ברוך, אני אף פעם לא ביקשתי ממך משהו באופן אישי, אני מבקש ממך עכשיו בוא איתי. תן לי 5 דקות. מה, זה הטלפון שלי, לא? זה יוסי, אין לי כוח עליו, אני מסנן אותו. יאללה, תתארגן בזריזות. מה אמא שלי רוצה ממני עכשיו? אמא, אני באמצע. מי אמא שלך, יא בן זונה? אמא, אני לא יכול לדבר עכשיו. מה, אתה חירש? זה יוסי, הבוגד, יוסי. מה עשית עם הנאצי, אה? ועוד אני לא בסדר, כי הבת שלי איתו, אה? אמא, אני לא יכול לדבר עכשיו, אני באמצע בלגן, אני חוזר אלייך. ביי. בן זונה. זה לא הזמן לשיחות כאלה עכשיו. אני נלחם על החיים שלי. אל תלחיצי אותי. בסדר, הוא דיבר איתך? לא. יוסי דיבר איתך? יוסי? מה קשור יוסי? דובר. משתחרר מהכלא. אני לא מבינה, אתה לא מופתע? אסירים לפעמים יוצאים לחופשות. מה יש להיות מופתע? לא דובר, הוא יושב על מאסר עולם, הוא אלים, הוא לא משתחרר לחופשות. בסדר, אל תלחצי, לכי הביתה. תהי נחמדה אליו. מחר אני מטפל בזה. מה, אתה נותן לזיין אותי? אני האישה שלך. אתה הולך לתת לו לחדור אליו ולטנף אותי? את האנס הזה? אני מפחדת. ואני מפחדת ממה שניקולה יעשה. הוא אמר לי שביום שהוא משתחרר מהכלא הוא מספר לו. לא יספר לו שום דבר. זה מסכן את החיים שלך הרבה יותר מאשר את החיים שלי. ניקולה כבר לא איתנו. הוא עפיפון. עפיפון בשמיים. מדבר על ישו ועל נקמות. בוא איתי. אני לא יכול עכשיו לבוא איתך. אני לא יכול לעזור עכשיו להתבודד את הבורא. אני לא יכול. ניר, בוא לבית של הבורא, אירנה מחכה לך פה. תאסוף אותה וקח אותה הביתה ותחכה להוראות, אוקיי? מה זה? אולטרסאונד של התינוק שלנו. זה שלך כמו שזה שלי.
איזה אוכל טעים יש פה, אה? טעים מאוד, טעים מאוד. מה, אתם ביחד? למה לא? קוקי, זה בחולה ברמה, מה? יש לנו שיחות, אנחנו מדברים על ישו, על מריה. היא מתחזקת, אולי היא אפילו תתנצר. היא הייתה הזונה של אבי עד חול, לא? זה דיבור מסריח יש לך, דובה? אני ואבי זה אהבה גדולה, אהבה טהורה. אני שלו בלב ובגוף. מה זה בלב ובגוף, קוקי? מה, את סתומה? את איתי עכשיו. למה אתה מזיין את הזונה של אבי? אם אתה רוצה להרוג אותו, תבוא עם סכין בפנים שלו. איפה כבוד שלך, ניקולה? דובה, נראה לי אתה קצת שכחת מי המפקד שלך, אה? שכחת מי שם לך אוכל בשולחן, מי הכניס לך כסף לחשבון בנק כשאתה ישבת בכלא 6 שנים. אני הייתי בפנים בגלל שלא פתחתי את הפה שלי עליך. זה לא נותן לך זכות ללכלך על החברה שלי, אה? מה אמרת, ניקולה? חברה? איזה מתוק אתה. תשמע, דובל, אני מציע שלפני שאתה מעביר עליי ביקורת ככה, תסתכל מה קורה אצלך בבית טוב, אה? אני לא התכוונתי ככה לפתוח את זה פה, אבל אחותי... מה? זה אח של ארי. הוא שיגע אותה, דובל. אני לא יודע אפילו איך להתחיל, זה... עשה לה שטיפת מוח. אבל אני השתגעתי מזה, אני ניסיתי. דיברתי איתה, דיברתי איתו, אני איימתי עליו. איימתי גם עליה, אפילו הרבצתי לה כמו אח טוב. אבל כלום לא עזר. אני אפילו לא בטוח שמה שלי יש לי רנה בבטן זה שלך. לא. אבל אני בטוח שאתה תדע מה לעשות, אה? אי אפשר לתת לבן זונה הזה להסתובב ככה חופשי ברחובות אחרי שהוא השפיל משפחה שלנו. זה אח של ארי התחול. בגלל זה הקטע ביני לבין קוקי זה כדי לסגור חשבון. אתה מבין? זה הדרך שלי לסגור חשבון בשבילך. זה המוצא. אימא'לה, זה רגע? בוא'נה, אתה יש לך טקט, ניקולה? זה דרמה. יו, פתאום בא לי שיר. שקט, קוקי. יו, באמא שלי בא לי שיר, עכשיו תביא את הוות. קוקי, לא פתאום עכשיו. בא לי שיר. יושבים במועדון, שותים קוניאק שיגעון, פתאום ניקו שם תמונה. אומר שאחותו זונה. זונה. זה מדהים. פתאום זה בא לי. קומיה, מניאקי. אני בצד שלך, דובר! דובר, אני איתך, דובר! 6 שנים אני יושב בכלא, 6 שנים. אתה לא מסוגל לשמור על הרגליים של אחותך סגורות, יא בן זונה. אני צריך להרוג אותו, אה? זה נקמה שלך. איפה הכמות שלך, ניקולה? איפה? איך הוא חי? איך? שחיתי דמו בנם. דובר, די. די, הוא אוהב אותך, הוא כמו אח שלך. הוא מוציא לי דיסק. הוא הולך לשים לי 50,000 על דיסק. אם את רוצה לעבוד עם מיקרופון, תלכי לעבוד בארומה. אל תשירי. נדב, הטלפון שלי אצלך, תן לי אותו. אתה לא רוצה שאני אתקשר בשבילך? לא, תן לי אותו. צא, לך תבוא למונדו. נדב. מה אתה לחוץ? לא, אני סתם, אני... דואג לאבי. ברוך יוציא אותו מזה, אל תדאג. יוסי התקשר אליי. וואלה. מה אמר? הוא ביקש פגישה דחופה עם הבורר. קבעתי לו למחר בבוקר כשנהיה במרכז. הוא רוצה לבוא הלילה. הוא אמר לך באיזה נושא? לא.
כן, אבל דיבר איתי. גילי, שמת לב שמדבר שטויות בזמן האחרון? יש מצב. בסדר, אל תטריד את ברוך, אני אטפל בזה. אנו, אח של הבורר, אי אפשר למנוע ממנו לפגוש אותו. ברוך יודע הכי טוב לאפס אותו, אל תדאג. בסדר, אני אעשה את זה. זה התפקיד שלי עכשיו. בוא נשאל את ברוך. אל תשאל את ברוך. מה אתה שואל את ברוך? כל דבר סיפור. טוב. אז אל תעשה סיפור. בוא. נדב. מה? יש פה 17 שיחות שלו לא ענו מיוסי. מה קרה? הוא רצה לדבר איתך על העסק. קבעתי אותו למחר. אני אפגש איתו. לא, יוסי זה בעיה שלי. ולגם שהוא מתקשר תהנה אותו. בטח. יאללה, נוסעים לגילה. גילה? מה גילה עכשיו? מה קשור גילה? תעזור לנו עם אבי, אני צריך אותו פה לידי. תחבק אותו ותיעלה לי טובה בדברים האלה, קדימה. ברוך, זה ייקח לנו עוד 1.5 שעות עכשיו. סע דרך שדות. שדות? מה פתאום שדות עכשיו? אנחנו מפה לבורך לא נגיע לשום מקום, יאללה, קדימה, כנס, נוסעים. לאן אתה הולך? אני הולך שום אוויר שנייה. אתה קופץ? אני חושב שהם הולכים להרוג אותי הלילה. מה קרה? יוסי ראה אותי, נפגש עם יגאל. עכשיו אני לא יודע אם הוא אמר משהו לבולדוג ולבורר, אין לי מושג. אז איפה אתה בבית? אתה מתחבא? לא, הלכתי לבית של ברוך, חשפתי אותו ואת בולדוג. אנחנו לוקחים את אבי מהבית משוגעים לטירה. עכשיו הם הסתכלו אחד על השני, ובולדוג הציע לנסוע דרך השדות. תגיד לי, אתה דפוק? אתה דביל? נסעת איתם? חשבתי שזה רעיון טוב, שאם אני אהיה קרוב אליהם, אז יוסי לא יוכל לדבר איתם. את חושבת שהם עושים לי כיפה אדומה? תגיד לי, אתה דביל? יבחנו אותך בילדות? טוב, אלונה, אני מנסה להציל פה את החיים שלי, אני מאלתר, אין לי פה תוכנית שלמה. נשמע כאילו אין לך תוכנית בכלל, תברח משם. אני לא יכול לברוח משם. איך למשטרה? תבקש להיות עד מדינה, הם ייתנו לך. אני לא יכול, עם המשפחה שלי, אני לא יכול. כשאתה מסתכל עכשיו לאוטו, זה מה שאתה רואה? את המשפחה שלך? אלונה, תקשיבי, אתה הבן אדם היחידי שאני יכול לסמוך עליו. כל פעם שאתה אומר לי את זה, מתכווץ לי הלב. מאהבה? מרחמים עליך. שאתה כזה פתטי שאני מספר ראשון אצלך ברשימה. אתה מספר 60 אצלי בערך. אחרי ההורים שלי, אחים שלי, יזי שלי מכיתה ט', ספר שלי, ברור. טוב, אלונה, אני לא יכול לצחוק עכשיו, תקשיבי רגע. תבטיחי לי שאת שם בשבילי. שאם אני מתקשר או מסמס לך, את קוראת ישר למשטרה ואומרת להם איפה אני ומנסה להציל אותי. נדב, אם זה כיפה אדומה, הם לא יתנו לך להתקשר עוד פעם, זו שיחה אחרונה. אני חייב ללכת. אני חייב לנהוג שהם לא יוכלו לראות בי תוך כדי נסיעה. בבקשה, אל תיכנס לאוטו שלהם, נדב, תברח משם. תגידי לי משהו נחמד. אתה מספר הרבה יותר גבוה אצלי ברשימה. אוקיי? הרבה יותר גבוה. בבקשה, אל תיכנס לשם, נדב. ביי, מותק. ביי. בולדוג, זוז. אני נוהג. ראש, יא בן זונה. אתה יודע שאמא שלך עכשיו יצאה, נכון? ראית אותה? מוצצת פה לכל המטופלים. איזה אמא, סוכר. כיף שהבאת אותה. יש לך הוראה אחת. וואלה, זה לא כיבוי אורות? היא יודעת לדבר יפה. היא יודעת גם לבקש. בוא, אני אקח אותך. יש לך 5 דקות. אתה לא פותח פה שלך, אתה שומע? אני לא יודע מה אני... יאללה, אני לא כמוך אני. אני לא מלשן ואני לא שטינקר. אוקיי. מה זה אמיתי או שאני עושה אותך מולי? זה אמיתי, מאמי. מה זה מי הרביץ לך? זה ניקולה? אני אזיין אותו, אני ארצח אותו. זה לא ניקולה, ואסור לך לגעת בו. הוא עכשיו מייצג אותי בקטע המוזיקלי, והוא שם ים בכסף על הדיסק שלי. וזה מה? זה הוא האבא. זה אתה.
זה שלך. רק איתך אני שוכבת. בן או בת? לא בדקתי. נראה לי זה בן. עליי בן. טוב, אני מקווה שזה לא שלי. למה פעם זה היה החלום שלך שיהיה לנו ילד? אני לא חולם יותר, קוקי. מאז שאני פה עם הכדורים שהם נותנים לי, אני לא חולם יותר בלילה. אני חולם רק בהם כשאני אהיה. בכל מקרה, לא נראה לי שאני אוכל לטפל בך, אז זה טוב שמצאת לך גבר אחר. אפילו שזה החרא הזה של ניקולה. כי אני איבדתי את זה. זה הדבר הכי עצוב ששמעתי בחיים שלי. אתה יודע שהלחנתי את כל השירים שכתבתי עליך? אני אקדיש לך את הדיסק. פתחתי ערוץ ביוטיוב, עשיתי קליפ כזה, עם כל מיני תמונות שלנו, עם כל מיני מקומות, וזה... לא יודעת, תורידו את זה. ידעת שאסור לשים שם תמונות פורנוגרפיות? מי זה המנהל של היוטיוב? אתה רוצה שנדבר איתו? יודעת מה דברים, נדב, הוא יטפל בזה. נדב צריך להיזהר. דובר הבעל של אירנה בא להרוג אותו. תגיד לו שאני נתתי את המידע הזה, תגיד לו את זה, הוא חייב לי את זה. כל מה שאני רוצה זה הגנה. תגיד לו את זה טוב, אבי. הוא חייב לדעת שאני בצד שלו, הוא חייב לשמור עליי. אתה רואה שאתה זה היה? זה לא יכול להיות דובר בכלא. אין לו חופשות עד 2050. טוב, בכל מקרה, קוקי, לא נראה שאני אצא מכאן כבר, אז כדאי שתלכי לגבר שלך. תלכי לניקולה. אבי, אתה הגבר היחיד שיש לי בלב. יאללה, אבי, נגמר הזמן. אבי, ממי, תגיד לנדב. תגיד לו, אני חיפשתי אותו, הפלאפון שלו לא זמין. לירון? מי זה? זה יעקב בנו? אבי, די, יהיה בסדר. אל תגידי לי יהיה בסדר, מה קרה לו? הוא ניסה להתאבד. הוא חתך לעצמו תברידים. אל תצעק ואל תעשה רעש, יש פה הרבה חולים מוקדנים. אני לא רוצה להלחיץ אף אחד. אללה, אני הרגתי אותו. אני יודעת שאתה חבר שלו ושאתה אוהב אותו, אבל אל תלחץ, זה לא אשמתך. זה... שחררנו אותו מוקדם מדי. זה אשמתי. מה קרה? איפה הוא היה? מצאו אותו בגבעת שמואל. לפעמים אני כל כך רוצה שתחלימו שאני... יש סיכוי גם שיעבירו אותי מכאן, אבי. יכול מאוד להיות שאתה לא תראה אותי יותר ממחר או מחרתיים. אתה חייב להיות חזק, אבי. אתה יכול להחלים, אני מאמינה בך. אתה יכול לנצח את המחשבות הרעות שלך, אתה יכול לצאת מפה. אבי, אל תאכזב אותי. מונאמור, מונאמור. נדב וניר תסווה. הם לא יבואו, נטלי. אני מרגיש את זה בעצמות שלי. אני כבר לא אצא מכאן. אני כאן לתמיד, נטלי. איך הגענו למצב הזה, ברוך? הילד שלנו בבית חולים ואנחנו ככה נוסעים אליו. כואבת לי הבטן. מה אכלת? תראה מה עשית לבן שלך. הרופאים שם ביקשו שתבוא, התחננו. אמרו לי, תביא את ברוך והילד יחלים. ואתה מה? שום דבר. לב קרח. אני אשם שהילד שלך פקק. למה לא באת אליו? למה זה היה צריך להגיע למצב שהוא מתקשר ומתחנן לאח שלו? גילה, עוד מילה אחת, אני מחזיר אותך. אתה לא מחזיר אותי. אני נוסעת להציל את הילד שלי ואתה בא איתי. תודה, נדב. אתה היחידי ששומר על אבי. שמתקשר אליו, שבא אליו. כן, אבי עשה בשבילי הרבה. אני חייב לו המון. אין ספק. אבל גם ברוך פה חייב לו משהו. וזה לא גורם לו לעשות שום דבר. גילה, עם כל הכבוד, הבורא נתן לאבי הרבה הזדמנויות. הוא לא השם שאבי נפל למעגל הסמים. אתה יודע איזה עומס ציפיות הבעל שלי מעמיס על הילד מאז שהוא קטן? אפשר לעמוד בלחץ הזה בכלל? אני רציתי שהוא יהיה רב, או שחקן, או מנחה בטלוויזיה. רציתי שהוא יממש את הכישרון שלו. איזה כישרון יש לו חוץ מלהרביץ? כשהוא היה קטן, הוא היה משחק כל הזמן. מתחפש. כן, לשודד בנקים. הוא הולך בבית עם אקדח ומאיים על העוזרת. שחקן. שחקן. הוא היה יכול להיות כוכב אמיתי, לא אחד כזה שכותבים עליו בעיתון כשקורה משהו רע. הוא היה אפס ונשאר אפס. שם ירחם. אתה לא תדבר אליו ככה שם, ברוך. אתה תהיה נחמד ואתה תגיד לו שהוא ילד טוב. אתה שומע? נדב, תגיד לו. ברוך, אתה תגיד לו שהוא ילד טוב. בזה גילה צודקת. כל הכבוד. ידעתי שאתה בחור טוב. גילה, שיהיה ברור, זה שאנחנו עכשיו הולכים להציל את אבי, זה בגלל שאנחנו שנינו משפחה שלו. זה לא משנה את החשבון בינינו.
מכאן את הולכת ישר למעצר. הנה בן שלי שהוא לא פקק. הבנת גילה? לא על כולם את יכולה לעבוד עם ההצגות שלך. עכשיו ניסע בשקט, נגיע אל בית משוגעים, ניכנס פנימה, נשלוף את אבי הביתה ונחזור. בולדוג מדבר עם הכונן. עוד איזה שעה המטפלת תגיע. שהביאו אותה מהבית. טוב, לא, אנחנו עושים את השיתוף פעולה שלהם. הוא מדבר איתם עכשיו. זה בסדר, הוא משלנו. מה עושה פה? אני רוצה שהוא יישאר כאן איתי. אבל פה זה עניין משפחתי. בסדר, כמו שבולדוג משפחה, גם לי משפחה. הוא צמוד אולי בדיוק כמו שבולדוג צמוד לבר. טוב, גילה, מה זה חשוב עכשיו? טוב, מה התוכנית? אנחנו נכנסים פנימה ואני בוכה להם שיתנו לנו לקחת אותו? נלך מאחור וננסר את הסורגים. אז ניכנס פנימה ונשלוף אותו. לא, זה לא טוב, זה לא טוב. זה יהיה כמו אסיר נמלט. אני לא נכנס מאחור. נכנס מקדימה. בגילה, אם את בוכה, אני מוריד לך את הראש. הלו. נדב דובר יודע. ניקולה סיפר לו, הוא פירק אותו מכות. ניקולה חטף ממש מכות רציניות. מי אמר לך את זה? קוקי התקשרה אליי. אין, למרות כל הדם הרע שנשפך בינינו, יצא מלכה. היא מחפשת אותך ואתה לא עונה. מי זה? זה שיחה פרטית, גילה, סליחה. נדב, מה לעשות? תפסי לבית הבורר, נעמי כפי תשמור עלייך. אתה לא יכול לשלוח את הבחור הזה שלך, את ניר? לא, אני לא יכול, הוא איתי עכשיו. אני מצטער. נדב, אני מפחדת. אני מפחדת שהוא יהרוג אותך. מי נותן לאנשים כאלה לצאת מהכלא? אמרתי לך, יש חופשות. אבל הוא לא אמור לצאת לחופשות, זה בן אדם אלים ומסוכן, הוא לא זכאי לחופשות. טוב, אירנה, זה לא השאלה עכשיו. תעלי על מונית, לכי לבית הבורר ואני מטפל בהכל. נדב, אתה חייב להוריד אותו לפני שהוא הורג אותך. אירנה, לא אומרים דברים כאלה, בטח שלא בטלפון. אני לא הולך להרוג אף אחד. אני אעשה את זה בדרך שלי. כנסי למונית ולכי לבית הבורר. ביי. ביי. אם אני אצטרך אותך, אני אקרא לך. תשמעו לי על הגב. גם מפני בולדוג, גם מפני הבורר. בוקר טוב. אני דוקטור לירון שופט, אני פסיכיאטרית מתמחה, ואני מטפלת באבי. מתמחה? מה, לא יכולים להביא לנו מישהי שכבר יודעת מה לעשות? באנו לקחת את אבי. את יכולה להביא אותו בבקשה? זה לא הולך ככה. אני מאוד מאוד שמחה שבאת. אני חושבת שלטיפול של אבי זה קריטי. אתה הרי האיש הכי דומיננטי בחיים שלו. כדאי שתביא אותו מהר. אחרת אני האיש הכי דומיננטי גם בחיים שלך. אבי מאושפז במחלקה סגורה. הוא ישתחרר רק כאשר הצוות שלנו פה יחשוב שהוא לא מאבד סכנה לעצמו או לאחרים. אתם תראו בעצמכם, הוא לא במצב לצאת, הוא עדיין סובל מהזיות ופרנויות לא קלות בכלל. אבי כל החיים מנסה להגשים את הציפיות שלכם ממנו. אל תגידי ציפיות שלנו, זה ציפיות שלו. אני כל הזמן רציתי גילה, עוד פעם אחת תגידי את המילה שחקן, אני חונק אותך. הוא יש לו ציפיות. אבי הוא לא בן אדם אלים בבסיס שלו. תגידי, את מאושפזת או רופאה? אבי לא אלים? היא אומרת שהוא אלים כי הוא מנסה לרצות אותך. למה אתה כזה פרימיטיבי? תני לי רגע לדבר עם סמדר לבד. סמדר. לירון. אני רואה את המבטים שלך. אני קולט את המשיכה שלך אליי. אחרי שנשחרר את אבי למרכז, אם את רוצה, אפשר לקפוץ פה לאיזה בית מלון באזור. יש לי חבר, לסדר לנו אחלה סוויטה. אני אלך להביא את אבי. אתה כל הזמן בטלפון, מה קרה? שחררו את דובר.
אתה ביקשת שאני ארגן ששחררו אותו. זאת הייתה בקשה שלך. אני ביקשתי ששחררו אותו פה 3 ימים, רציתי שניר יטפל בו. שחררו אותו היום. זה לא מדע מדויק. ההשפעה שלי לא כל כך מדויקת. אז שניר יטפל בו עכשיו. אני צריך את ניר כאן איתי. למה? אני כאן. אני לא מספיק לשמור עליך ועל הבורא? זה די מעליב שאתה חושב שאתה חייב אותו כשאני כאן. שלח אותו שיטפל בדובר, כמו שתכננת. כרגע דובר מספר 3 בסדר העדיפויות שלי. אחרי אבי ואחרי מה עוד? התכוונתי מקום שני. סליחה. חשבתי שאתה קצת יותר חכם, נדב. היית צריך לשכנע את ברוך שיהרוג אותי, או שישחרר אותי. למה? כי אם אני אשאר בכלא זה לא ייגמר טוב. החיים הם גלגל. רוב האנשים כל הזמן למטה. אצלנו במשפחה אנחנו הרבה למעלה, וגם אתה עלית למעלה, אבל אתה לא רגיל לגלגל. והגלגל מסתובב. כשאתה תרד למטה, אתה תפגוש הרבה אנשים. אם אני אהיה חופשייה, אני אשכח את הזמן שלי בכלא, ואז אולי אני אציל אותך ממשהו. אבל אם אני אשאר שם, יום יבוא, ואני אחתום את גזר הדין שלך, נדב, ואז אולי אני אהיה קצת יותר חכמה, ואולי לך כבר לא יחכה כלא. גילה, את רוצה להרוג אותי? קחי מספר. בינתיים בואי נעזור לאבי. די מתאים לך המקום הזה, את לא חושבת? אבי? אבא פה. איזה יופי. גילה, את מוכנה לא לדבר עליו כאילו הוא מפגר? אבי, מה קורה? שמים לי סמים באוכל. נסים להרדים אותי, לא רוצים שאני אצא מפה. תודה שראיתי את וינר? נראה לי שהמניאק הזה זה שתפר את זה. בדיוק בגלל הזהות האלה של אבי, אנחנו לא חושבים שהוא יכול להשתחרר עדיין. יש שיפור מאוד גדול, וכבר אין נטיות ושאיפות אובדניות, והייתה התקדמות גדולה. אבל בימים האחרונים חלה רגרסיה מסוימת שהתבטאה באלימות. מה עושה? אבי, מה עשית? אמא, סתמי את הפה כבר, די. אבי, אל תתחצף לאמא שלך, אתה שומע? אבי וידידה שלו נטלי השתלטו למחלקה, הכו 2 אחים וניסו להתקשר. יפה מאוד. למה אתה מעודד אותו? חוזר לעצמו. איך השתלטת עליהם? עשיתי הסחה עם אחד החיילים מבפנים. אז דחפתי איזה שומר, ועוד 2 חיילים נכנסנו פנימה לחדר החיות וסגרנו. זה בדיוק מה שעשיתי בכלא 6 לפני 30 שנה. כן, אני יודע, זכרתי את זה. משם בא לי השראה. יפה מאוד. אתה מוכן להפסיק לעודד אותו? מה, אתה לא רוצה שהוא יצא מכאן? אבי, היית בקשר עם קוקי? כן, למה, מה הבעיה? מה, נועם אמרה לי שהיא בהיריון? חפיף. אני לא חושבת שאבי זקוק כרגע לעוד גורם לחץ. אולי הוא לא צריך, אבל יש לחץ. הזונה המטומטמת שלו עומדת ללדת לו ילד, והוא צריך להיות שם. אבי, מה אמא לימדה אותך? שאם אני לא גומר את האוכל מהצלחת, יבוא שד בלילה ויאכל אותי. לקחת אחריות על הילדים שלך. אמא, אני פה. ופה אני לא גומר את האוכל מהצלחת, למה הם שמים לי סמים באוכל. טוב, אני חושבת שאנחנו צריכים לקבוע תהליך של טיפול משפחתי. לא עכשיו ככה על רגל אחת, אבל אם תוכל להגיע הנה ברוך פעמיים בשבוע, אני בטוחה שנוכל להשיג פריצת דרך. תקשיב מה אני אומר לך. אבי, תחשוב בהיגיון. מי יסמם אותך פה? כולם כאן לטובתך. אבי, זה נשמע שאתה בהזיות. נדב, מה אתה שותק? לא, אני לא רוצה להפריע לך. אתה לא מפריע, אחי. אתה קובע. אם אתה אומר שאני בהזיות, אני נכנס פנימה וממשיך את הטיפול. אם אתה אומר שאני מדבר אמת, אז אני מדבר אמת. מה אתה אומר? זה נשמע לי כמו הזיות, אחי. וואלה. אז אני ממשיך את הטיפול. אבי, הם אומרים לי שיש לי ציפיות גבוהות מדי ממך. שקשה לך. אני אומר לך, אני ראיתי אותם שילכו כולם להזדהה. אתה חייב להיות מספר 1 כי אתה הבן שלי.
אני מחכה לך. תחלים ותחזור. אוהב אותך, אחי. אוהב אותך. ואני אותך. אתה האח היחידי שיש לי, אתה יודע את זה? אתה יודע שהייתה לי הזיה על קוקי. באמת? דמיינתי שהיא פה. היא אמרה לי שדובר השתחרר מהכלא ושהוא בא להרוג אותך. חשבתי שאני מת. נראה לי שמה שהוא אומר זה אמיתי. אז בוא נוציא אותו מפה. איך אנחנו נוציא אותו עכשיו? הם יתקשרו למשטרה, המשטרה תביא אותו לפה, זהו. יש לי רעיון אחר. אני ממשיך להסתובב, אנחנו כאן. אני בהזיות. אני רוצה למות. יש לי תולעת במוח, והיא אוכלת לי את המחשבות. היא אוכלת אותי. כן, ככה. איך קוראים לך? אני לא זוכר. התולעת היא אוכלת לי את הזיכרונות. אני רוצה להתאשפז. אני הולך לפגוע בעצמי. אני רוצה לפתוח את הראש ולהוציא את התולעת. בטח אנחנו נאשפז אותך 30 יום. תחתום. חבר'ה, תכירו, זה רון. רון הפרסי. רון הפרסי, קבלו אותו יפה. למה אמרת רון הפרסי? נדב שלח אותי להוציא אותך מכאן. הוא מאמין לך. וואלה. יש לך סכין, אקדח, משהו? נו. הוא אמר לי מה להגיד לך לעשות, וזה מה שהוציא אותך מפה. ביי. בוא תגיד לי מה אני צריך לעשות כדי שתוציא אותי מכאן. אבי, אתה צריך להחלים. אתה צריך להתגבר על ההזיות הטורדניות שלך. אתה שם לי סמים באוכל? תהיה רציני, אבי. אתה צריך ללמוד להיכנע לפעמים. לשחרר קצת את השליטה שלך. אתה מזיין לי במוח, גבאי. תגיד לי כמה כסף אתה רוצה בשביל לשחרר אותי מכאן. כסף זה לא אישו. זה לא שאלה של כסף. אתה לא יכול לקנות אותי. אז איך וינר קנה אותך? וינר הוא איש משטרה יקר שמנסה לעשות את העבודה שלו. אבא שלי היה שוטר, אבי. וואלה. חשבתי שאמרת לי שהוא התאבד. נטלי אמרת שהוא עובד טבח במסעדה. אז רגע, אני לא מבין, זה היה אחרי או לפני שהוא התגייס למנהק? דבר יפה, אבי. שיחה נגמרה. גבאי, תמיד שאתה לא שולט במחלקה הזאת, נכון? מילה אחת שלי, אני עושה לך פה מרד שאתה מאבד את המחלקה. אבי, מילה אחת שלי ואתה מורדם לשבוע. חתיכת אפס, גבאי. ממחר אף אחד לא אוכל פה יותר, הבנת? נגמר. אבי, אני שם לך כדורים באוכל, במים, אני אזריק לך חומר הרדמה מתי שרק בא לי. אז אתה שם לי כדורים באוכל, אה? ואני אמשיך לשים לך אם לא תדבר יפה ותיתן כבוד. פה אני שולט. ואתה לא תצא מפה בלי אישור שלי, הבנת? עכשיו תחזור לחדר שלך ותנקה את המחלקה. זוז. אתה עוד כאן? לא, אני פשוט שכחתי משהו. אבל אני צריך לדבר איתך. אני בדיוק מסיימת משמרת. אתה רוצה לדבר עם רופא אחר? לא, אני רוצה לדבר איתך. תגידי גם לגבאי. שניכם צריכים לשמוע את זה. ביי.
מה קורה פה? יש בעיות? תשבי לירון. אבל אני שם לך כדורים באוכל, במים, אני אזריק לך חומר הרדמה מתי שרק בא לי. שאתה שם לי כדורים באוכל, ואני אמשיך לשים לך אם לא תדבר יפה ותיתן כבוד. פה אני שולט. ואתה לא תצא מפה בלי אישור שלי, הבנת? עכשיו תחזור לחדר שלך ותנקה את המחלקה. זוז. עכשיו זה מה שהולך לקרות. זה קשקוש, ההקלטה הזאת. זה בושל. עשיתי איתו משחק תפקידים. השתמשתי בשוק תרפי. אחת משיטות הטיפול האהובות עליי. טוב, זה מה שהולך לקרות עכשיו. לירון, את חותמת על טופס שחרור של אבי. לירון, את לא הולכת לעשות שום דבר כזה. היא כן, ואתה כותב את המכתב התפטרות שלך עכשיו. למה שאני אעשה דבר כזה? כי אתה פגעת בכבוד של המשפחה שלנו, זה למה. הסיבה היחידה שאתה עדיין חי, זה בגלל שאני פשוט מאמץ ילד בקרוב, אז ככה שאנחנו לא הורגים השבוע אף אחד. אבל זה טיעון שלא יחזיק הרבה זמן עם האנשים שלי. לכל אחד יש אקדח, ולכל אחד יש נשמה שרוצח. והם יהרגו אותך, ואת הילדים שלך, ואת אשתך. והם גם יהרגו אותך, לירון. ואת אמא שלך גם. אתם יודעים למה? כי אבי הוא האח שלי, והבן של הבורר, זה למה. עכשיו אנחנו מדברים על צדק, ולירון, את נראית לי בחורה מאוד טובה. מה אומר הצדק לגבי דבר כזה? אני הולכת לשחרר את אבי. אתה חותם את המכתב התפטרות שלך. עכשיו. אבי, אתה משתחרר. בוא, קח את הדברים שלך ובוא איתי. נטלי באה איתי, לירון. היא לא חלק מזה. היא האישה שלי והיא באה איתי. שמעת? אז מה היא מדברת צרפתית, לירון? מה יש, מה קרה? אני אשמור עליה הרבה יותר טוב ממכם. אין מצב אחר. אני הולכת עם אבי. יאללה, אני אבוא לבקר אותך מן העתיד. מכונת הזמן שלי. אבי, אל תשכח, שלמה ארצי גנב לי את כל השירים. נתלי, תקיירו מוצ'ו. נלי? חד זבל. אני יודע שאתה בוגד, רושית סיפרה לי שאתה הבן של הנאצי, ובעוד שעתיים אני הולך לפגוש את הבורר, אני גומר אותך. זה לא נכון, אני הבן של הבורר. אני סתם חרטט את הנאצי. אני עובד עליו בשביל להפיל אותו. תגיד את זה לבורר. טוב, בוא ניפגש עוד 1.5 שעה במלון נופיה. אני מביא איתי $1.5 מיליון, אבל אתה סותם את הפה, אתה לא אומר מילה, אתה שומע? הלו, מה קורה, גבר? הכל בסדר, אני בכביש החוף. הבורר ובודו ישנים באוטו. שחררנו את אבי. איפה הוא? הוא נסע עם חברה שלו ועם גילה במונית. תקשיב רגע, אני צריך כסף. יש לי $1 מיליון, אני צריך עוד הלוואה של $500,000 ממך. למה? אני רוצה לתת את זה ליוסי, אני לא רוצה שיפתח את הפה שלו. תגיד לי, אתה דפוק? מה נראה לך שאני אתן כסף לבן אדם בשביל שלא יפתח את הפה? לא יותר פשוט להוריד לו את האצבעות ואת הלשון? ככה אולי עם האף הוא יכול לשלוח SMS. שים כדור לבורר, כדור לבולדוג, גמור עם הסיפור הזה. כל העולם התחתון יהיה שלך, בלי יוסי, בלי שמוסי. אתה חייב להציל את החיים שלך, נדב. אם לא תהרוג אותם עכשיו במוקדם, יהרגו אותך אחר כך במאוחר. תקלוט. יש לך 24 שעות לעזוב את הארץ. עוד 24 שעות אני הולך לבר ומספר לו הכל. הוא ובולדוג יושבים לך על הזנב, אתה מחוסל. תדע לך שאתה גבר חזק, יוסי. אני תמיד חשבתי על זה, ואני בטוחה שאתה תמיד הרגשת את זה. מה את עושה? אני נשארת כאן, אני בלעדיך לא הולכת לשום מקום. שמה את צריכה אותי, תגידי לי,
כל הזמן טרחת להגיד לי כמה בעל גרוע, אני טרחת לציין את זה בפני שאני גרוע. קודם כל, בגלל שאתה בא ממשפחה מעוותת, אתה בכלל לא יודע שככה זה. בחיי הנישואים תמיד האישה מסבירה לבעל כמה הוא דפוק. נדב, אתה לא יכול להסתיר ממני דברים כאלה. ברוך, אני לא מסתיר ממך כלום. מה... זה עניינים שלי, אני יודע לטפל בעניינים שלי. אז להוריד את דובר זה בסדר, ולטפל בנאצי זה לא בסדר. אני חייב להוריד את דובר, כי אני צריך לקחת את הילד הזה לאימוץ. אנחנו נפגשים ב3, רק רציתי לתת לך את הפרומו. קבל. יש אצלנו בוגד שעובד עם הנאצי. ומה אמרו את השם שלך בהודעה? הוא היה אומר את השם שלי, אני הייתי מנשק את התולעים בפרדס מתחת לאדמה. אתה היד ימין שלי. אני ואתה זה אחד. אני המוח, אתה הלב. בדיוק כמו שאתה רואה את בולדוג ואת הבורר, ככה זה יהיה. אתה תהיה הבולדוג שלי. מה היחסים שלך איתה? ידידיה מהמוסד בשבילך, בסדר? אני אישה שלו. אני מחליפה את קוקי? אני מחליפה אותך. די, נטלי.